שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על אחת מהאשליות הנוספות שיש לבני אדם בחיים, והיא אשליית עשיית הצדק. אשליה, בן אדם יש לו דמיון בראש שלו שהוא רוצה לעשות צדק, הוא רוצה שהצדק יצא לאור. האמת צריכה לא רק לעשות, צריכה גם להיראות. הוא רוצה שהצדק ינצח, הוא נלחם למען הצדק, למען הצדק, למען הצדק, למען הצדק, ונדמה לו שאם הוא עושה דברים למען הצדק, אז כנראה שהוא עושה דברים בעלי ערך מאוד גדול. וכמובן שהאשליות האלה של האדם, לא רק שהן לא עוזרות לו, אלא שהן גורמות לו לסבל יותר גדול. ולמה לסבל יותר גדול? כי החיים מצד הם טובים איך שהם. מה שנדמה לאדם כחוסר צדק, זה הצדק הכי גדול בעולם. אם אדם היה לו שכל בקודקודו, והוא מבין למה המציאות הזאת קיימת, למה יש רע בעולם, למה יש חוסר צדק בעולם, למה יש שקר בעולם, למה יש את הדברים האלה, הוא אומר לי שמה, מה הבעיה שלך עם חוסר צדק? חוסר צדק זה חלק מהמשחק. יש דבר כזה ויש דבר כזה. אם לא יהיה את החוסר צדק, לא יהיה פה שום משחק. מי אמר שצריך משחק? זו שאלה אחרת. תחקור, תגלה, מה, למה באמת יש חוסר צדק בעולם? בכל מקרה, אנשים נדמה להם שהחיים לא טובים, ואז הם ממציאים איזו המצאה שהם עכשיו צריכים שהצדק יצא לאור. הוא אומר, אני למען הצדק, אני רוצה שהאמת יצא לאור. מה האינטרס שלך? לא, אני רוצה שהאמת, אני בעד האמת. וכמובן שהדבר הזה דופק את האדם. למה? וזה עצמו עונש של האדם. כי ברגע שאדם מנסה לתקן דבר מתוקן, אז ממילא הוא סובל, כי הדבר הזה כבר מתוקן. זה כמו חולה, אדם בריא שחושב שהוא חולה ומנסה לקחת תרופות, אבל אתה כבר בריא, אין לך מה לקחת תרופות בכלל. והעניין פה הוא די פשוט. כשבן אדם מנסה להוציא את הצדק לאור, קודם כל השאלה הראשונה שהוא צריך לשאול את עצמו, או אחת מהשאלות, זה מי בכלל החליט מהו הצדק? מי החליט? זה, הבן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו. האם זה שהשכל שלך אומר לך משהו, האם זה באמת הצדק? האם זה צדק מוחלט? וכי אתה, בן אדם צריך לשאול את עצמו, וכי אתה יותר חכם? וכי אני יותר חכם המציאות שעושה את המצב הזה? מה, אני... הרי בן אדם צריך לזכור, כאשר הוא רואה אבלה מסוימת שנעשית במציאות, הרי המחשבה של האדם שאומרת לו, תקשיב, יש פה איזה אבלה שצריך לתקן אותה, איפה המחשבה הזאת קיימת? היא חלק מהמציאות. זאת אומרת שהמציאות מודעת במרכאות, המציאות יודעת על המחשבה שלך שצריך לשנות את המציאות, שצריך שהצדק יצא לאור, כי עובדה שהמחשבה שלך שהצדק צריך לצאת לאור הוא חלק מהמציאות. זאת אומרת, המציאות מביאה לך את המחשבה הזאת. ולמרות שהמציאות מביאה לך את המחשבה שצריך שהצדק יצא לאור, אף על פי כן יש במציאות דברים שנראים לך חסרי צדק. וזה מה אומר? שאולי אתה לא רואה את כל התמונה מלאה, אולי למרות, זאת אומרת, המציאות, מי שהביא לך, בן אדם מה אומר? אומר, המציאות לא מוצדקת. עכשיו, איך אתה יודע שהמציאות לא מוצדקת? כי המציאות, אותה מציאות לא מוצדקת, גרמה לך לחשוב שהמציאות לא מוצדקת. זאת אומרת, יש תמונה אחת כללית, שבה יש אירוע כלשהו, ויש אותך שהמציאות גורמת לך לחשוב שהאירוע שהיא עושה זה לא מוצדק. אבל מאוד יכול להיות, ואני צריך להבין בהיגיון, רגע, מאחר שהמציאות גם עושה את האירוע הזה, וגם היא גורמת לי לחשוב שהדבר הזה לא מוצדק, אולי יש משהו מעבר שבו כן יש צדק בדבר ההוא, וזה שאני חושב שאין צדק בדבר ההוא, זה אולי בכלל מסיבה אחרת. זאת אומרת, מי החליט שזה שאתה חושב שאין צדק בדבר ההוא, יש לזה יותר תוקף מאשר זה שהמציאות החליטה שככה עכשיו יהיה כרגע? מי החליט לך? אולי מה שצריך להיות זה ששם יהיה מה שקורה זה הצדק, ואתה צריך, זה שאתה חושב שזה חוסר צדק, מה שאתה צריך לעשות זה לנסות להבין למה זה צדק. זאת אומרת, כשבן אדם רואה משהו שהוא נדמה לו כחוסר צדק, מי החליט שזה אמור להוביל אותו לנסות להילחם בעד הצדק? אולי זה אמור להוביל אותך, בן אדם חושב, אולי זה בכלל אמור להוביל אותי למצב שבו אני אבין למה זה צדק. אולי המחשבה שלי שזה לא צדק נועדה כדי לגרום לי להתבונן במציאות ולהבין למה זה צדק. מי החליט שאני צריך לשנות את המציאות שבחוץ? אולי אני צריך לשנות את המציאות שבפנים? כשבן אדם רואה איזה עוולה, איזה שקר, איזה פשע בעולם, מי החליט שאתה צריך להציל? אולי אתה צריך להציל את עצמך מהטיפשות של עצמך? שאתה חושב שיש את מי להציל? או שיש מה להציל? מה, אתה יותר חכם במציאות? בכל מקרה, שאני בא להגיד שהצדק, מה שנדמה לאדם כצדק, האדם צריך לברר עם עצמו את האמת. מה האמת לגבי הצדק? האם זה שאני חושב שדבר אחד זה צדק ודבר אחד זה לא צדק, האם הדבר הזה הוא מוחלט או לא מוחלט? ובן אדם שיסתכל על זה בעין אמיתית, הוא יגלה שהסיבה שמצד האמת אין שום עניין שהצדק יצא לאור. כי מה שנדמה לך כצדק, מי החליט שזה צדק?
עד שאת בן אדם לא מבין בשלמות את כל המציאות, עד שבן אדם לא מבין למה המציאות קיימת, למה הוא עצמו חי, למה יש רע בעולם, מה הסיבה, עד שאתה לא מבין את זה, איך אתה יכול להחליט? מי אתה בכלל שתחליט מה זה צדק ומה זה לא צדק? מי אתה שתחליט מה זה טוב ומה זה רע? הרי אתה בכלל לא מבין למה המציאות הזאת קיימת, למה היא קיימת, מה הסיבה? וכל סיבה שלא תיתן, נשאל כן, ומה הסיבה של הסיבה עצמה? מה הסיבה של הסיבה? אף אחד לא מבין למה המציאות קיימת. וכל מה שאתה לא מבין למה המציאות קיימת, אז מה בכלל אתה מחליט שזה צדק ולא צדק, וזה לא צדק? על סמך מה? מי שמחה להחליט שזה צדק ולא צדק? מי? הטיפשות שבך? הרי הטיפשות שבך מאמללת אותך. כי כאשר אתה חושב שזה צדק וזה לא, אתה סובל מזה. כי אתה חי בעולם לא מוצדק, אז לך רע, זה העונש שלך. אדם שנמצא במציאות מושלמת, שבה הכל טוב, והוא אומר, לא, זה צדק וזה לא צדק, זה עצמו העונש שלו. אתה רוצה את השם רע על המציאות, זה העונש שלך. שתחשוב שהמציאות רע, זה עצמו העונש שלך. ומי שיבונה בדבר הזה, הוא יגלה עוד דבר, והוא יראה שהסיבה האמיתית שבגללה האדם מחפש צדק, במרכאות, מנסה לעשות את הצדק, זה בכלל לא בשביל הצדק. בן אדם צריך לשאול את עצמו, ומה הסיבה שבכלל אני מחפש את הצדק? כן, כן, מי החליט? מה? מי החליט שצריך צדק? נניח באמת שהדבר הזה צדק, והמצב כרגע הוא לא, זאת אומרת, נניח שכרגע אין צדק, ואתה באמת יכול לעשות צדק. נניח. אבל למה בכלל אתה רוצה לעשות צדק? מה זאת אומרת? הצדק צריך לצאת לאור, אני בעד האמת, האמת זה ערך הכי עליון, אמת, אמת, אמת. אוקיי, ולמה כל כך חשובה לך האמת? מה העניין שלך עם האמת? כאילו, היא דיברה איתך, אמרה לך תקשיב, וכאילו, מה העניין? מה העניין שלך? מה האינטרס לך באמת? אתה אומר, לא, תראה, האמת זה דבר מאוד חשוב, וזה חשוב, כן, אוקיי, אבל עדיין, אוקיי, זה חשוב, אבל למה אתה צריך להתעסק בזה? מי? מה אתה מתעסק פה עם להוציא את הצדק לאור? אני אגיד, מה זאת אומרת? אני מרגיש, אני צריך, וכו' וכו'. מי שיתבונן לתוכו הוא יראה שהסיבה האמיתית שהוא מחפש צדק בעולם זה בכלל לא בשביל הצדק. זה אך ורק בגלל שרע לו בחיים. בן אדם חי בחיים, אין לו מושג למה הוא חי, אין לו מושג למה יש בעולם רע, והדבר הזה גורם לכך שאדם מחפש משמעות לחיים. וכאשר בן אדם מחפש משמעות לחיים, אז הוא מציל לעצמו המצאות, ואז הוא מתחיל להגיד, תקשיב, זה צדק וזה לא צדק, ועכשיו בוא נלחם נגד השקר ובעד האמת. סליחה, במציאות יש גם אמת וגם שקר, מה אתה כל כך נלחם נגד השקר? וכי כבר הבנת למה יש שקר במציאות שעכשיו אתה נלחם נגדו? מה אתה שולל את זכות הקיום של השקר לפני בכלל שמעת מה תפקידו? קודם כל תבין מה תפקידו של הרב בעולם, אחר כך תחליט מה אתה רוצה לעשות איתו, אבל מה אתה כבר נלחם בו כל כך, מה אתה נלחם בו כל כך? העניין הוא שהאדם מחפש את הצדק אך ורק בגלל שזה נותן לו משמעות לחיים. הדבר האחרון שמעניין את הבן אדם זה הצדק, שאף אחד לא ישקר את עצמו. הסיבה שהאדם מחפש את הצדק זה רק בגלל שזה נותן לו משמעות. האדם אין לו מושג למה הוא חי, ואז הוא ממציא לעצמו איזה המצא, אומר כן, כולם אומרים שצדק, אם כולם היו אומרים שצדק זה רע, מעכשיו היית מחפש את החוסר צדק. למה? כי אם מגיל קטן היו מחנכים אותך ששקר זה טוב ואמת, היית אומר, אני בעד ששקר יצא לאור. אבל מאחר שחינכו אותך שאמת זה דבר חשוב, וצדק זה דבר חשוב, ואין לך מושג למה אתה חס, אתה אומר, טוב, בוא נעשה שהצדק יצא לאור. מה שאתה עושה כזה דבר, שכולם כביכול מסכימים שהצדק זה דבר חשוב, האמת זה דבר חשוב, זה גורם לך להרגיש שיש משמעות לחיים. זאת אומרת שמה שאתה באמת מחפש, זה לא את הצדק. אתה מחפש משמעות בחיים, ובגלל שאתה מחפש משמעות בחיים, לכן אתה כביכול מחפש את הצדק, אבל הצדק הוא לא, הוא רק משרת אותך כדי להשיג את המשמעות בחיים. וכאשר האדם מתבונן על הדבר הזה בעין אמיתית, מה שהוא באמת צריך לעשות, זה לנסות ללכת לשורש הבעיה. ושורש הבעיה זה לנסות להבין את עצמך. והסיבה שאין לאדם מושג מה משמעות החיים, זה משום שהוא לא מבין למה יש בעולם רע. כי אם היה רק טוב בעולם, לא היה שום שאלה למה משמעות. מה אכפת לי מה משמעות? זה טוב, מה אכפת לי מה משמעות? אבל כשיש רע, אז מה המשמעות? למה יש רע? מה המשמעות של הרע? ומה שבן אדם, אתה מחפש את הצדק? יפה, אתה תנסה להבין למה יש בעולם רע. ואם תבין למה יש בעולם רע, אז תמצא את הצדק, ואז תבין מה טוב בכך שיש בעולם רע. ואז יצא הצדק לאור, ואז תצא האמת לאור, ואז גם תרגיש טוב מבפנים. ושיהיה לכולם המשך יום של צדק אמיתי, שבו אדם מבין שהמציאות מוצדקת בצורה מוחלטת, תמיד. תודה.